שלום מגן השדה. בימים אלה שכולנו נכנסים, כל אחד מאיתנו מחפש אלונקה להיכנס תחתיה, אלונקה אמיתית או אלונקה מטאפורית, מחפש ולעשות משהו למען החברה. אנחנו ממשיכים לגדל ירקות עבור הלקוחות שלנו. היום אנחנו זורעים שום. הנה, זה השום. זוהי מומחיות לשמור שום מעונה לעונה כדי שנוכל לזרוע אותו. אנחנו זורעים החלק התחתון כלפי מטה, חלק שממנו יצאו השורשים, והשפיץ כלפי מעלה. מכאן יגדל מה שנקרא שום הירוק. בימים אלה של חוסר ודאות, לכולנו יש חוסר ודאות, כדאי לחשוב על החוסר ודאות שהעובדים התאילנדים שעובדים בחקלאות נמצאים בהם. חוסר הוודאות שלהם הוא הרבה יותר גדול, ולכן מגיעה להם תודה גדולה. בואו, זה יו, תגידו לו תודה. ופה תגידו לו תודה. וטונג, תגידו לו תודה, גם מזל טוב. עוד חודש הוא מתחתן, חוזר עוד שבועיים לתאילנד כדי להתחתן, אז תגידו לו גם מזל טוב. את קואן, תגידו תודה לקואן. סיה! גם אתם, אם אתם מגיעים אלינו לשוק, מוזמנים להגיד להם תודה.